פתח תקווה, ערב טוב קהל קדוש, קדוש ברוך הוא, יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע לכאן וגם הקהל שרואה אותנו בבית, תן לכם כלבבכם הטוב ואת כל האושר שבעולם ובעזרת השם, הקדוש ברוך הוא, יגאל אותנו. בריאות איתנה. מה השם? מה שבת? מה שבת בלה, הקדוש ברוך הוא יברך אותך בבריאות איתנה. ושיחזיר אתכם לאיתנכם בעזרת השם וברפואה שלמה. אמן, כי נרצון בזכות השיעור הזה. קהל קדוש, בעזרת השם אני רוצה להגיד איזה משהו לפני שאני אתחיל את השיעור. יש פה אדם יקר שביקש ממני שאני גם אקדיש את השיעור תורה הזה לעילוי נשמת, אני אגיד את השם שלו. השיעור תורה הזה גם יהיה לעילוי נשמת להבדיל אלף, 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 אלף אלפי הבדלות מעל הרפואה שלמה. הבחור החשוב יחזקאל נתנאל זיכרונו לברכה לוי, בן לידידנו הרב הגאון, הרב אבישי לוי, רב קהילת קודש, נתיבי עזרה במיאמי. רוח השם תניחנו מגן עדן. אמן. אמן. כבוד הרב. כן. אפשר עוד ברכה לאדון הזה, דוד יוסף בן שרה. דוד יוסף בן שרה, הקדוש ברוך הוא יברך אותו בזכות. בזכות התורה, המצוות ומעשים טובים, בפרנסה טובה ובבריאות איתנה, אמן כן יהי רצון. ובילדיו ומשפחתו, אמן. קהל קדוש, הכנתי היום שיעור לא רגיל, שבדרך כלל אנחנו עושים על דרך המוסר, הדרש. אני אספר לכם איזה משהו, בחודש האחרון, כל סוף שבוע כמעט אנחנו לא בבית, אני והמשפחה. כל שבוע הלכנו לעשות שיעורי תורה במקומות אחרים בארץ. התחלנו את זה במלון ארוץ בעיר הרצליה. ואחרי זה היינו שם בסוף שבוע אמת של סמינר של משפחות. שאמרו שבחוץ מהכיף שהם עושים, אז גם בא להם שגם יהיה שיעורי תורה. אז הם הביאו ככה אותנו שאנחנו נבוא וננים להם גם את הסוף שבוע הזה. לאחר מכן היינו בסוף שבוע שמהשני סופי שבוע האלה בעצם הכנתי את השיעור הזה היום. שיעור שאני אומר בשבילי לא היה קל אפילו לבוא ולכתוב אותו על הדברים ששמעתי. והאמת שגם שמעתי גם הזדעזעתי אבל גם מאוד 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 התחזקתי. היינו בסוף שבוע בשני פנימיות של בנות שרוצות להתקרב לקדוש ברוך הוא, שאוהבות את השם יתברך, שמאמינות בו בלב שלם, אבל הן לא חיות בבית, הן חיות בפנימיה ששם אוהבים אותם ומחבקים אותם. כך יצא ששבוע אחרי שבוע אנחנו פעם אחת בפנימיה בצפון הארץ של אותם הבנות ופעם אחת במרכז הארץ. ולא סתם הקדוש ברוך הוא הביא אותנו לשם, לי זה ברור, לי זה בוודאי. ולצערי אני רוצה להגיד לכם איזה משהו שחלילה אני לא שופט אף אחד, ממש, אני יודע שזה ניסיון לא פשוט והעולם הזה הוא מלא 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 בתלאות. והכנתי את השיעור הזה על בסיס הדברים שאני שמעתי. הבאתי כמובן את הדוגמאות מהתורה שלנו הקדושה. ואני רוצה להגיד לכם איזה משהו, שאנחנו חיים בתקופה איומה ונוראה. רואים את זה על הבני נוער, רואים את זה על הילדים שלנו, רואים את זה על הבתי ספר שנמצאים בהם, רואים את זה על המסגרות. אבל הכי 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 כאב לי לשמוע את זה, שזה בא דווקא מהבית שלהם. הרע הגיע מתוך ביתם, של אותם הבנות האלה שנמצאות שם. ולצערי הם נפלטו למקומות האלה, לא בכוונה, אבל השם הביא אותם לשם. ואני רוצה לבוא ולספר לכם כמה דברים, בסוף השיעור גם אני אגיד איזה משהו על הנושא הזה, על שיחה שהייתה לי עם אחת המדריכות שם, שאני אספר לכם אותה גם. שאני רוצה שאנחנו נצא מהשיעור הזה מחוזקים יותר, אוהבים יותר את בני המשפחה שלנו, במיוחד את הילדים. במיוחד את הנכדים שלנו. שמעתי הרבה סיפורים מכל מיני סוגים שונים. אני אגיד לכם משהו, ביום שבת ידוע שאסור לפקוט.
התאפקתי שם בשני השבתות האלה. השבת השנייה בכלל הייתה זעזעת אפילו עוד יותר בשבילי, כי אני גם שעכשיו שאני מדבר על זה, אני מתרגש מזה מאוד, כי אני אומר לכם את זה ממש בצער גדול. אם יש לכם ילדים, נכדים, תחבקו אותם, תאהבו אותם, תהיו איתם. אחרי השיעור הזה אתם תבינו בדיוק למה אני אמרתי לכם את זה. ואני רוצה שכל אחד מאיתנו ייקח את השיעור הזה למקום שלו. הרוב פה הוא לא קהל כזה צעיר, ואני שמח בזה. כי השיעור הזה הוא לאו דווקא בשביל הילדים, הוא גם בשביל ההורים. התורה כותבת לנו בספר בראשית, ויאהב יצחק את עשיו, כי ציד בפיו, ורבקה אוהבת את יעקב. התורה, כמו שהיא, היא כותבת לנו לפעמים דברים סתומים. התורה היא כולה סתומה, כן? היא בלי פירושים, היא בלי מה היה בין לבין, היא הרבה לא מאחורי הקלעים. אין הרבה אחרי הקלעים של התורה. יש את המדרשים, יש את הגמרא שבאה ומספרת לנו אחרי התורה. אבל פה יש לנו את אחד הפסוקים הנחרצים ביותר שיש. שעשיו, שהוא הבן של יצחק אבינו, הבן של אברהם אבינו, וזה נראה לנו משהו הפוך פה. יצחק, קודש קודשים, אוהב את מי? את עשיו. למה אני מספר לכם את זה? אחת הגמרות שלנו, שבה כתוב לעתיד לבוא, והבאתי אותה לפה, זה הגמרה במסכת שבת בדף פי ת', שהיא מספרת לנו מה יקרה לפני הגאולה. ממש ככה. ממש ממש ככה. אמר רבי שמואל בר נחמני, אמר רבי יונתן, מה ידכתיב כי אתה אבינו, כי אברהם לא ידענו וישראל לא יכירנו, אתה השם אבינו גואלנו מעולם ושמך. אבא, יגיע הזמן שאנחנו עם ישראל נצעק אליך ונגיד לך, אברהם לא מכיר אותנו. יצחק, סליחה, כתוב, וישראל לא יכירנו. מי זה ישראל? יעקב אבינו. לא יכירנו, רק אתה אבא. איפה יצחק פה? למה השם של יצחק פה הוא לא כתוב? עכשיו תבינו למה. בא הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, אמר לו, בניך חטאו לי. מה אברהם אומר לו? ימחו על הקדושת שמך. חטאו לך? תחלה אותם. מה הבעיה? כך אברהם אבינו אומר. טוב. אמר לי יעקב אבינו, יעקב, בניך חטאו לי. בניך, הבנים שלך, אבא, הם חטאו. מה אומר לו יעקב? ימחו לקדושת שמך. הם חטאו לך? חלה אותם. למי הוא בא? גמרא אומרת, בא ליצחק אבינו. אמר ריבונו של עולם לקדוש ברוך הוא, אמר יצחק אבינו, בניך חטאו לי. מה אומר לו יצחק? בניי ולא בניך? מה שהם עמדו בהר סיני ואמרת להם, בני בכורי ישראל, אתם הבנים שלי, עכשיו הם רק בניי, הם לא בניך? למה אתה לא מרחם עליהם? שואלים המפרשים, למה הוא דווקא בא ליצחק אבינו? אברהם איש החסד, יעקב הוא תפארת, הוא תורה, יצחק הפוך, הוא דין, הוא פחד יצחק. למה הוא דווקא בא ליצחק אבינו? אתם יודעים למה הוא בא ליצחק אבינו? אמר, יפה מאוד, אמרו המפרשים, יצחק בא לקדוש ברוך הוא ואמר לו, אבא, תיגל את הילדים שלך, אני אהבתי את הבן אדם הכי הכי רשע בעולם, אני שהסתכלתי על הבן שלי, לא עניין אותי שהוא חוטא, שהוא גנב, שהוא הולך עם נשים, זה לא אכפת לי בכלל, זה הבן שלי, ואני יש לי את הזכות לגאול את עם ישראל, שהוא מסנגר על עם ישראל, יצחק אבינו. יש לי בן רשע, אבל אני אוהב אותו. יש לי בן שהוא יהיה שורר לעם ישראל, אבל אני אוהב אותו עדיין. ורבקה לא אהבה אותו? אהבה אותו. אהבה שכתוב שם זה בא לרבות. אתם יודעים מה אנחנו לומדים פה? יסוד גדול, יצחק אבינו מלמד אותנו. לא משנה איזה בן יש לי. לא משנה, אני אוהב אותו.
אני אחבק אותו. הכי רשע בעולם! הגמרא בירושלמי אומרת אפילו יותר גרוע מזה הוא היה. הוא היה אחרי שיעורי תורה, הולך עם נשים נשואות. הוא עשה להם שיעור תורה, אחרי זה הולך עם נשים. ויצחק אוהב אותו. למה? אומר הבעל שם טוב, דע לך, שמאז, מאז, מאז, שיצחק אוהב את עשיו, הקדוש ברוך הוא גזר על כל הצדיקים שיהיו לכל הדורות, שלא יראו בבנים שלהם דברים רעים. אתה חושב שאתה כזה צדיק גדול? איך אתה מסתכל על הילד שלך? אתה מעריך אותו, אתה מכבד אותו כמו שהוא, אתה אוהב אותו? אומר עשיו, אתם יודעים מי... סליחה, אומר יצחק, אתם יודעים מי למדתי את זה? מאבא שלי, מאברהם. אברהם, אבא שלי. בואו תקשיבו מה התורה אומרת. ואחרי זה אתם תבינו למה אני עושה לכם את כל ההקדמה הזאת, בעזרת השם. אומר ספר בראשית, אומר את שרה אמנו, גרש העמה הזאת ואת בנה, כי לא יירש בנה עם בני, כי כזה וכזה ביקש לעשות לו היום. אומר רשי, שיצחק וישמעאל יושבים על פתח הדלת של הבית, ויצחק היה עם החץ וקשת, בא והוא יורה על מי? על אח שלו, על יצחק. ישמעאל, סליחה, ישמעאל בא עם החץ, בא ורוצה לראות על אח שלו, על יצחק. ראתה את זה שרה, אמרת, גרש, גרש אותו מיד, מיד, תעיף אותו מפה. הוא ואת אמא שלו. למה? הוא לא יירש עם הבן שלי. אחד כזה לא יכול להיות עם הבן שלי. מה אברהם אבינו עושה? וישכם בבוקר ויקח 12 כיכרי לחם וחמת מים, ויתן אל הגר וישלחה עם בנה, ותלך לאגר עם המדבר הנגמר, שילח אותו. אבל זה הבן שלו. לכאורה מעשה אכזרי. בסדר, שרה, זה לא הבן שלך, זה הבן שלי אבל. שממר, כל מה שתגיד לך, שרה, מה תעשה? תשמע בקולה. אל תתווכח. נכון, זה הבן שלך. אמרתי לכם מקודם, התורה שלנו, הקדושה, היא לא מספרת מה הבן הקלעים. יש לנו ספר אחד, קדוש בעם ישראל, ספר הקדמונים, נקרא ספר הישר. למה? דור הישרים. הוא מספר מה קורה בין לבין. בואו תקשיבו מה הוא אומר. ויהי מימים, ויאמר אברהם אל שרה אשתו, אלך לי, והראת ישמעאל בני, כי התאוויתי אליו לראותו, כי לא ראיתי זה ימים. וירכב אברהם על גמל אחד מגמליו, ואלך המדבר לבקש את ישמעאל בנו. התגעגעתי אליו, לבן שלי, הרשע הזה. אבל התגעגעתי אליו, אני רוצה רק לראות אותו. זה הבן שלי עדיין. ואומר ספר הישר, שכל שלושה חודשים היה הולך ורואה את מי? את הבן שלו, את ישמעאל. פעם הוא רואה אותו עם האישה הזאת, פעם הוא רואה אותו עם האישה הזאת, הוא לא רואה אותו. אבל הוא מתגעגע אליו, הוא רוצה לראות אותו. אומר אברבנאל, אם אברהם הוליד ראשונה ישמעאל הרשע, ואחר כך יצחק החשוב, כן, יצחק עולה תחילה את עשיו, יודע צייד איש שדה, ואחר כך יעקב, אשתם השבועלים. אם אברהם אהב את ישמעאל על כל חסרונו, כן, יצחק אוהב את עשיו. ככה כותב דון אברבנאל. אתה יודע ממי אני למדתי ככה את כל ההנהגה שלי? אתה יודע ממי? מאבא שלי. ראיתי איך הוא מתנהג עם בן רשע. ראיתי איך הוא לא מבזה אותו. ראיתי איך הוא לא משפיל אותו. ראיתי איך הוא איתו באמת. דו לכם, השיעור הזה זה לא סתם עוד שיעור. אתם תכף תבינו לאן אני חותר ולמה אני מתכוון. כי הדברים שאני שמעתי והדברים שאני ראיתי, חשוב שהרבה אנשים ישמעו ויראו אותם. אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחאי, קשה תרבות רעה בתוך ביתו של אדם יותר ממלחמת גוג ומגוג. אומרת הגמרא מסכת ברכות, דע לך, אם יש לך ילדים רעים בבית, זה יותר קשה ממה ממלחמת גוג ומגוג. למה? מלחמת גוג ומגוג זה שתי פצצות וגמרנו. אבל תרבות רעה בבית, ילד רע, ילד מכור לסמים, בת שלך עושה לך בושות, בעיות, זה יותר גרוע מזה. ועל מי אומרים את זה? שנאמר על דוד, המלך, במזמור ג' בתהילים, מזמור לדוד,
ובורחו מפני אבשלום בנו. הבן שלו רודף אחריו, רוצה להרוג אותו, מורד בו, הולך עם אנשים שלו, רוצה לרצוח את אבא שלו, מורד במלכות. אבא שלו בורח ממנו. תראו מה אומרת התורה. ומה דוד המלך עושה? כותב מזמור לאבא שבשמיים. מזמור לדוד אבא. אפילו הגמרא מתפלה. מזמור באלה? מזמור אתה אומר? תגיד קינה! תבכה שהבן שלך רודף אחריך. תבכה שהוא תובע אותך בבית משפט. לא, אני שמח כי זה הבן שלי עושה לי את זה ולא מישהו אחר. כי זה הבן שלי, זה הבשר מהבשר שלי. הוא רצח את אמנון. הוא רצח את אמנון, את הבן של דוד המלך, הוא רוצח אותו. ועדיין הבן שלי, אבל. אבל, איזה דברים איומים, התורה כותבת עליו שלום. ומה קרה שאבשלום נהרג במלחמה? היה לדוד צער ואבל גדול, שנאמר, ויפק וכה אמר בלכתו, בני, בני, אבשלום, בני, אבשלום, מי ייתן מותי תחתיך, אבשלום, בני, בני. שדוד המלך שמע שהבן שלו מת, שדוד המלך שמע שהוא נהרג במלחמה, הוא בכה. אוי, בני, איפה אתה, בן שלי, הלוואי, אומר המצודו, דוד, הלוואי, הייתי מת במקומך. מי ייתן מותי תחתיך? תראו מה זה, איך היו הגדולי ישראל, האבות שלנו, איך היו מתייחסים לילדים? רשעים, לא רשעים, רשעים זה לא מילה עליהם. זה לא מילה, אפילו זה לא מילה, להגיד על הילד הזה רשע. על אבשלום, על מה שהוא עשה לדוד, על עשיו, על מה שהוא עשה, שהוא רוצה להרוג את אח שלו. על ישמעאל שגם רוצה להרוג את אח שלו. ואיך הם מתנהגים אליהם? אפילו הגמרא במגילה אומרת, המלאכים באו לקדוש ברוך הוא ואמרו לו, עכשיו ישמעאל במדבר עומד למות, תן לו למות. תן לו, עכשיו תן לו למות. הוא הולך להחריב את הילדים שלך. מה הקדוש ברוך הוא אמר להם? רגע, מה הוא עכשיו? עכשיו הוא צדיק? באשר הוא שם. עכשיו מה הוא? הוא צדיק? אני לא יכול להרוג אותו. הוא מתפלל אליי! הוא רוצה שאני אציל אותו. מה הוא הולך לעשות? זה בגלות. אתם יודעים, אני שואל את עצמי לפעמים, משאלות שמגיעות, מאירועים שאני שומע, מחברים לפעמים. אחת הבעיות הכי גדולות ששמעתי שהייתי בפנימיות האלה זה שההורים היו מקללים את הבנות שלהם, את הילדים שלהם. אני שואל את עצמי, איך הורי יכול לקלל את הילד שלו? איך הורי יכול לבזות, להשפיל את הילד שלו? שכתוב מפורשות בתורה שלנו הקדושה, שאפילו את הכי רשעים בעולם אהבו, ההורים שלהם. וכך, כך אמרה רבקה ליעקב, ותאמר לו אמו, עליי קללתך בני, אם צריכה לבוא חלילה כללה, שתבוא עליי, ולא עליך. תעשה מה שאני אומרת לך. וכותב אבן עזרא, כי ככה היא דרכם של נשים, ככה אמא צריכה לדבר, בן שלי, חיים שלי, אהבה שלי, אם צריך לקרוא משהו שיקרה לי, שלא יקרה לך. אתם יודעים, היום הרבה אני שומע, הרבה. יש הרבה אנשים שפחדים מעין הרע, מפחדים שיקרה משהו, יש עליי עין הרע, יש עליי כל מיני דברים, יש עליי זה, בואו, תקשיבו. התורה אומרת, על עשיו הרשע, וישא את עיניו, וירא את הנשים ואת הילדים, ויאמר לו, למי? יעקב, מי אלה? מה עונה לו? בואו תקשיבו. ויאמר, הילדים אשר חנן אלוהים את עבדיך. אומר החידה, אתם יודעים למה הוא אמר, הילדים ולא ילדים? למה הילדים? אומר החידה, עדות נאמנה לחמסה בתורה. ההי הזאת, חמסה. הילדים האלה, חמסה. למה? יש עין הרע מהתורה. ושאלו את הרב בן ציון מוצפי,
בשוט שלו. תגיד לי, מי יכול לעשות עין הרע הכי הרבה על, על הילדים? ההורים. כותב ומביא להם את מרן הבן איש חי, ואתם יודעים שכל פעם שמזכיר שבחים על הילדים, מה צריך לעשות בסוף השבחים? או בתחילה, בתחילת השבחים. מה צריכים לעשות? להזכיר את שם השם. ברוך השם שיש לי ילדים כאלה מוצלחים. השתבח שמו לעד. ואם לא זה, תגיד, אנא מזרע די יוסף כעתינה, דלא שלת בין הבישה. אני מזרע של יוסף, שלא שלט בו עין הרע, שנאמר בן פורת יוסף, בן פורת עליין. ככה תגיד. לאותם ההורים האלה שפוחדים מעין הרע, לא מפחדים, חס ושלום, אם ככה התורה בשבחים, בשבחים, פחדה על הילדים. לא כל שכן בכללות. לא כל שכן שחד ושלום שמבזים את הילדים, שמשפילים אותם. הבאת הילדים לעולם חד ושלום כדי מה לעשות להם? למה הבאת הילדים? הגמרא במסכת עירובין אומרת בדף י' ג' שנתיים וחצי בית הלל ובית שמאי יושבים. נוח לו שאדם בא לעולם? לא נוח לו שבא לעולם. טוב שהוא הגיע? לא טוב שהוא הגיע. מה אתם אומרים? טוב לו שהגיע אדם לעולם או לא? לא טוב. לא טוב שהגיע. גמרא אומרת לא. הם הכריעו בסוף שאם הגיע אדם לעולם, נוח לו שלא נברא. עדיף שלא היה בא. אבל אם כבר בא, תמשמש במעשיך. אתם יודעים להביא ילדים לעולם הזה, זה לא פשוט. עדיף שלא היו באים. הנה, הגמרא אומרת את זה. אבל אם כבר הבאת, אל תרים עליהם קשיים יותר מהקשיים של העולם הזה. כי העולם הזה במלא הוא קשה. והאנשים שצריכים להיות לו שמש ומגן, בוגדים בו, מבזים אותו, מקללים אותו. אמרו לי, יטמבל, יסתום, זה כללות של אנה לאנה, של היום. איזה מישהי שם סיפרה לי, אמרה לי, אתה יודע הרב, מה אבא שלי כל הזמן היה אומר לי, סליחה, כן, כבוד המקום פה, יפרוצה, יפרוצה. כל הזמן, יא פרוצה. מה אתה חושב שיצא ממני, הרב? פרוצה. חוץ מאשר אנחנו מורידים להם את הביטחון, אתה גם הורס לו את הדימוי העצמי שלו. אתה הורס לו את האופי שלו. ילדה שאוכלים לה כל הזמן, הטבלה, הטבלה, היא תגדל, היא תהיה מה? היא תהיה אבלה בסוף. כי האנשים הכי מרכזיים בחיים שלה, הרסו לו את החיים. ואומר המדרש רבה, מעשה אבות סימן לבנים. מה שאתה היום מראה לילדים שלך, להתנהגות שלך, כך גם הם יהיו הם. מה שאתה מראה לנו לילדים שלך, אפילו לפי הרפואה, אפילו לפי המדע, לא רק לפי התורה, אפילו לפי זה, הילד הוא כמו טוקי. זה נכנס לו לתת מודע, איך שאבא שלו מתנהג, איך שאמא שלו מתנהגת, זה נכנס לו לתת מודע, הוא רואה את זה. הוא מרגיש את זה. וזה נכנס לו שגם הוא ככה צריך להתנהג. יודעים, יש לי איזה אבא אחד, אני מכיר אותו, הוא אמר לי, אני עשיתי טעות, אני נתתי לבן שלי הכל. אתה יודע למה נתתי לו הכל? כי כשאני הייתי ילד קטן, לא היה לי אפילו תפוז. לא היה לי אפילו, כלום לא היה לי. אז מה עשיתי? הפוך. אמרתי, אני אפצה על זה, אני אתן לו הכל. נתתי לו שפע גדול, הרב. הוא רק לא ידע ששפע זה גם אותיות פשע. הרסתי אותו. אתם יודעים איך מגדלים היום את הילדים שלנו? באהבה לפי התורה. באהבה, בחיבוק. אמר לי אחד הרבנים, אין יותר שמאל דוחה. כמעט כבר אין, יש רק ימין. ימין שהיא תקרב. לחבק את הילדים. לאהוב אותם. אתם יודעים, הרב שלי אמר לי יום אחד, אמר לי שאני מחבק את הילדים בבוקר שהם הולכים לגן ולבית ספר, אני מחבק אותם ויורד לי דמעות. אמרתי לו, למה הרב? אז הוא אומר לי, כי אתה לא יודע מה יוליד יום. אתה לא רואה מה קורה בחוץ? אתה לא רואה מה יש היום?
לא מזמן ילד בן 16 יוצא לישיבה שלו, לא חוזר הביתה, ירושלים. אתה יודע מה יוליד יום? לפני איזה חודש, הבת שלי הלכה לבית ספר, אז אמרתי לה, בואי תגידי לאבא שלום. אז באתי, אני חיבקתי אותה וזה, והיא ראתה שאני מתחיל לבכות, אמרתי לי, אבא, למה אתה בוכה? אמרתי לה, כי אני אוהב אותך. כי את חשובה לי. כי אני דואג לך, היא לא רוצה ללכת, היא לא רוצה ללכת לזה, הבית ספר. היא לא רצתה. אמרתי לה, בואי אני אקח אותך לזה, הבית ספר. באותו יום היא לא נסעה בעסה, אני לקחתי אותה לבית ספר. אתם, אנחנו יודעים מה ילד יום? הבאת ילדים לעולם. למה הבאת אותם? תן להם דרך טובה. תן להם להרגיש את האגף שלהם. תן להם. אך, רוצה להגיד לכם, יש הרבה דברים הזויים שאני שומע היום. המון. המון, המון, המון. אחד מהם זה אבא שמעשן לא סיגריות, ליד הילד שלו. היה לי איזה מקרה כזה לפני, אולי אני לא טועה, איזה 6-7 שנים. חננתי לאבא הזה, אמרתי לו, אתה רוצה לעשן, אתה כבר, אין בעיה, אתה כבר שרוט, אין בעיה, נשרטת. אל תעשן ליד הילד. לא, עזוב, נו, שטויות. גם כן אתם שטויות. טוב? חננתי אליו. במשך איזה שנה, אני חושב, אני מכיר אותו אישית, הוא לא הקשיב לי. הבן שלו היום מכור להרואין. כי מעשה אבות זה סימן לבנים. אתה מראה לו מה אתה עושה. אתה מראה לו את השגיאות שלך. מה אתה רוצה שהוא ילך אחרי? מה, אתה נורמלי? מה אתה חושב שזה כלום? הוא רואה בדיוק מה שאתה עושה, הוא עושה בדיוק אחריך. גם אם הוא לא רוצה. כי זה מה שהוא ראה, זה מה שהמוח שלו קלט, זה מה שהוא יהיה. שזה אבא אחד אמר לי, אני לוקח את הבן שלי טיול לבר מצווה, לפני בר מצווה, אחרי בר מצווה, לא זוכר. אמרתי לו, אשריך, לאן? הוא אמר לי, לחלונות, רבנו. אמרתי לו, מה זה חלונות? מה זה חלונות? מחילה. אמרתי לו, לא, אתה יודע מה זה חלונות? אמרתי לו, מה זה חלונות? מחילה, מה זה חלונות? יש חלון צרפתי, יש חלון רגיל. אמר לי, אתה יודע, לחלונות האדומים. אמרתי לו, מה? אמר לי, באמסטרדם. זה לא מצחיק, זה אמת. זה לא מצחיק, זה אמת. אותו דבר, לפני גיוס, תשים, לוקח את הילד שלו, מה אתה עושה? זה מה שאתה, ככה אתה, זה מה שאתה מנחיל לו? זה מה שאתה מראה לו? איך אתה רוצה שהוא יצא אחרי זה? איך? באיזה דרך? שואלים אותי, אז איך, איך, איך? אז איך לגדל את הילדים כמו שצריך? נגיד לכם משהו שכותב המוארוש. אומר המוארוש, אם אישה הייתה יודעת איזו אישת רצון בהדלקת נרות שבת, הייתה יושבת, מתפללת עליהם ומזילה עליהם דמעות, עד בלידיי. קודם כל הילדים זה תפילה. קודם כל. דבר ראשון, תפילה. פללת עליהם? לא להזכיר אותם רק בתפילה. להזכיר אותם בתפילת 18, לא. בהתבודדות לפחות חצי שעה. לשבת, להתפלל על הילד שלך, שיצא ילד טוב. זה מה שאתה משאיר פה. אומרת הגמרא במסכת סנהדרין, ברי קרא דאבוה. הילדים בעולם הזה זה הברכיים של ההורים בעולם הבא. הילד שלך זה הברכיים שלך בעולם הבא. לאן לקחת אותו בעולם הזה? זה לאן שהוא ייקח אותך בעולם הבא. לקחת אותו לגיהנם, הוא ייקח אותך לגיהנם בעולם הבא. לקחת אותו לטיול קברי צדיקים לפני הבר מצווה, הוא ייקח אותך לקברי צדיקים גם בעולם הבא. לקחת אותו, הראית לו באמת מה זה קדושה, מה זה טהרה, זה מה שהוא ייקח אותך. בעולם הבא, דעו לכם, אומר הזוהר, שההורים תלויים רק בילדים. לא באף אחד אחר. לזה ראו יום אחד את החפץ חיים, ראו אותו יום אחד, אומר קדיש. אמרנו, רב, על מי אתה אומר קדיש? השם ירחם, מי נפטר? אף אחד לא נפטר. אני אומר קדיש לעילוי נשמתי. נשמתך, רב? כן.
כן, נשמתי. יודע מה הילדים שלי יעשו בשבילי? היום צריך להגיד תודה שהילדים ככה באים, עושים את הסעודה עם כמה תמרים וקשיו ו... אתה יודע מה יגידו לך, לילו נשמתך, אתה כל כך, אתה סגור על עצמך? תשקיע בילדים 100 על 100. יחס, אהבה, חום, לימוד. חבק אותם, תאהב אותם, תחמיא להם, תרים אותם. הרב שלמה זלמן אוירבך, אחד הצדיקים שהיו בדור שלנו האחרון, זכר צדיק וקדוש לברכה, איזה איש הוא היה. באו אליו שני הורים מיואשים מהילד שלהם. לא הרב, אנחנו מיואשים, אנחנו כבר לא יודעים מה לעשות. מה, הוא שואל אותה, מה הבעיה שלו? מה אני אגיד לך, הרב, הבעיה שלו זה שהוא לא לומד, הוא לא יודע ללמוד, הוא לא יודע כלום, הוא לא יודע שום דבר, הרב. אנחנו מיואשים כבר. עשינו את מרב ההשתדלות, ברור, הרב, שמו אותו בישיבה פלוני, והצמדנו לו אברך, ועשינו הכל, והרב, אמר להם הרב, הכל, הכל עשינו. כן, גברת, עשיתם הכל? כן. כמה ספרי תהילים גמרת עליו? אמר לה, מה? אמרת לו, מה? כמה ספרי תהילים סיימת לילד שלך? הרב, לא קראתי תהילים. ואתה, הבעל, הזכרת אותו בשומע תפילה? הזכרת אותו בתפילת 18, שהשם יפתח לו את כל המעיינות, חוכמה? הזכרת אותו? אמר לו, הרב, לא. אז זה לא השתדלות מבחינתי בכלל. השתדלות זה קודם כל תפילה על הילדים. קודם כל, בכי עליהם. כל ילד נולד עם האופי שלו, עם הקושי שלו. ההורים, מורה דרך. זה מה שאמר להם הרב, תתפללו על הילדים. יש שני אחים קדושים בישראל. רבי זושה ורבי אלימלך מליז'נסק. היו שני אחים קדושים, תאורים. היו לוקחים על עצמם גלויות. יום אחד הם מגיעים לאיזו עיירה, מגיעים, אין להם איפה לישון, הם לא מכירים אף אחד, בא אליהם איזה ילד אחד, בן 9. שלום, שלום, כבוד הרב, כבוד הרב, בואו אלינו הביתה, תתארחו אצלנו בבית. לא, למה שנבוא אליך? איפה ההורים שלך? אל תדאגו, ההורים שלי יסכימו, אני אדבר איתם. הגיעו אליהם הביתה. זה היה בערב שבת. אמא, אמא, רואים ילד, צדיק עם כיפה, והאימא בכלל בלי כיסוי ראש, בלי כלום. רואים את האבא, אין לו כיפה אפילו. ראה אותם, שם את הכיפה הלבנה של הבר מצוות, ככה, לצאת ידי חובה. מה? מה זה? הוא הסתכל על אח שלו, אומר לו, מה זה הדבר הזה? יכול להיות שיש להם ילד כזה? נשארו לשבת. כל השבת, הילד הזה העיר להם פנים, דברי תורה, שירים, איזה יופי. סוף השבת, שני האחים הקדושים באו לאימא. תגידו לי, איזה מצווה עשיתם שיצא לכם ילד כזה? אמרו, רב, אנחנו לא עושים כלום. אין דבר כזה. אין דבר כזה! לא יכול להיות. מה אתם עושים שיצא לכם ילד כזה, צדיק? מה, אתם עורמים בסתר, לישיבות, לאיזה אברך, לאיזה רב? הרב, לא כמו, כמו שכולם תורמים, לא משהו עכשיו מעבר לגדר הטבע. משהו, אתה יודע. אין דבר כזה שאתם לא עושים איזה משהו ענק, זה לא יכול להיות. אתם לא עושים איזה משהו, הרב, לא. כלום. ספרי לי, מה בעלך עושה? כלום. מה כלום? לא יכול להיות, גברת. תחשבי על איזה משהו מיוחד שהוא עושה, לא יכול להיות שהוא לא עושה כלום. אני אגיד לך, הרב, נראה לי, לא יודעת, נראה לי שזה זה, לא יודעת אם זה זה. מה, תספרי לי. תראה, אתם התארחתם אתנו פה ביום שבת, אבל יום שבת שאתם פה, זה לא היה נראה כמו יום שבת אצלנו ככה ביום-יום, ככה שזה זה. מה, תסבירי לי. אני בסעודה שלישי יושבת עם בעלי, הוא מתחיל לשיר שירי שבת. אני עושה את ברכת המזון, הולכת, הבן שלי קצת נשאר איתו גם שר. ואז היא מספרת שהבעל שלה מגיע לשיר, וזקני לגדל בנים ובני בנים. הוא מתחיל לפקוט! הוא בוכה! שעה אני מנסה רק להרגיע אותו!
תזכה אותי אבא לגדל בנים ובני בנים צדיקים. אתם יודעים מי זה היה הרב הזה? אומרים רבותינו רבי דוד מסלובוצ'קה. היה רב גדול. רב גדול מאוד. יצא ממה? לא מהורים קדושים וטהורים. יצא מזה שאבא שלו היה בוכה עליו דמעות. היו באים לרב הקדוש, הסטייפלר. שאלו אותו, איך יצא לך בן כזה? רב חיים, איך יכול להיות? הוריד להם את הכובע. הסתכלו, תסתכלו לתוך הכובע. אתם רואים אותו שהוא מופש קצת והוא לא נראה טוב. אתם יודעים למה הוא כזה? כי הייתי בוכה על רב חיים לתוך הכובע, שיצא גדול בתורה, שיצא עם מידות טובות. כל יום הייתי בוכה עליו. כל יום בתיקון חצות הייתי בוכה על רב חיים, שיצא גדול. לא הייתי אפילו לא לרגע אחד, לשנייה אחת אפילו לא הייתי יוצא, כל לילה הייתי בוכה, תראו חכובה זה נראה. פה אתם חושבים שלקבל ילדים טובים ומחונכים זה עניין של מה בכך? זה לא עניין של מה בכך. זה עניין שצריך הרבה לעבוד עליו, תפילה, תפילה, תפילה ועוד תפילה. אני אגיד לכם איזה משהו. אחת הבנות שהגיעה אליי באחד מהפנימיות שאני הייתי, סיפרה לי שההורים שלה התגרשו. אומרת לי, הרב, זה לא הפריע לי שההורים שלי התגרשו. כי אני יודעת שהרבה מתגרשים, וגם רוב הבנות פה, כמעט כולם, ההורים שלהם גרושים. אבל אני רוצה לספר לך משהו. מאז שאמא התגרשה מאבא, היא הביאה עוד מישהו הביתה. והמישהו הזה, אני אומרת לך, הרב, הוא לא הפסיק להתעלל בי ובאחיות שלי. אני אומר לכם, לפעמים, לא כל ההורים כאלה, רוב ההורים הם הורים טובים. הם לא כאלה, אבל הם פשוט לא מסתכלים על הילדים שלהם יותר. אנשים שכחו להסתכל על הילדים שלהם, הם דוחפים להם את הטלפון, ותעזוב אותי בשקט. נותנים להם אותו, כך לך. הטלפון הזה יכול לבוא ולחנך אותו, הטלפון הזה יכול רק להוריד אותו לבר שחת. חוץ מזה הוא לא יכול לעשות לו כלום. מה, אבל כולם כאלה. נכון, אז מה אם כולם כאלה? אז אתה תהיה שונה. אז אתה לא תהיה כזה. אני רוצה להקריא לכם איזה משהו שאני כתבתי אותו. קהל קדוש, זאת שיחה שהייתה לי שם עם אחת המדריכות בסוף של הסמינר הקצר שעשינו להם שם. ואני רוצה שתקשיבו טוב טוב למה שהיא אומרת. כי לכתוב שם אני לא יכולתי ביום שבת, וכמובן ברשותה אני כתבתי את הדברים, והיא ביקשה שאני אגיד אותם בקהל ובציבור וברבים. אומרת לי ככה, הרב, אני רוצה לספר לך משהו. לא כדי שיהיה לי איזה פתרון לדעת לבעיה שלי, אלא אולי תחזק בזה בנות אחרות, בנות ישראל, שעברו בדיוק או בערך את הגיהנום שאני עברתי. הכל התחיל שהייתי ילדה. הרב, מה לא עברתי? עברתי דברים קשים מאוד. עם אבא שלי, עם אמא שלי, וככל שהשנים עברו יותר ויותר, הסבל רק התגבר, וחשבתי שאני כבר עבודה לגמרי. שאני עזובה, שאני בודדה, נפלתי גם למקומות עבודים לגמרי. הייתי כמו שה עובד, שחיכה שישחטו אותו ביום מן הימים, ואני אגיד לך את האמת, באותם ימים רק חיכיתי למות. היו לי ימים שהיה לי הרבה מחשבות, לזרוק כבר את עצמי מאיזה בניין, שכל הסבל הזה כבר ייגמר, אבל לא עשיתי את זה. הייתי פעם באיזה שיעור, באיזה סדנה, לא יודעת איך לקרוא לזה, שדיברו שם על התאבדויות. וכמה שזה אסור לפי התורה, ומלבד זה הם אמרו שזה גם מעשה אנוכי מאוד להתאבד, שבן אדם חושב רק על עצמו, מבלי לחשוב על הסובבים אותו, ואז הגעתי למסקנה עוד יותר עמוקה אפילו מזאת. למי אכפת ממני אם אני אתאבד או לא? למי אני אחסר? הרי כל הסובבים שלי מאחלים למותי.
ולא רוצים אותי בסביבתם. שתדע לך הרב, כל הזמן הזה לא עזבתי את הקדוש ברוך הוא, אפילו לא לרגע, אפילו לא לשנייה אחת. לא הייתי מוותרת על התהילים שלי בבוקר, זה מה שהיה נותן לי את הכוח להמשיך את כל היום. וכל יום אחרי התפילה הייתי מתפללת לקדוש ברוך הוא בדמעות שיושיע אותי. כי אז הייתי בחושך גמור. שלא לחשוב, תחשוב שאני אמנם אני צעירה, אבל עברתי מספיק בשביל בחורה צעירה כמוני. אני מרגישה כבר בת 50, אבל בגוף של ילדה בת 25. היה לי יום אחד שממש הרגשתי שכבר אני כבר עבודה לגמרי. וכבר איחלתי לעצמי את כל הדברים הכי קשים שיכולים להיות. אבל אז, הלכתי לבית כנסת הקרוב לבית שלי. כשהתקרבתי לבית כנסת ראיתי שהוא פתוח, אז נכנסתי. נכנסתי וראיתי שהבית כנסת ריק לגמרי. ישבתי בארון קודש ליד הפרוכת וחיבקתי את הפרוכת ופשוט ישבתי לרצפה ובכיתי. הדמעות שלי נספגו בה. ביקשתי ישועה. ביקשתי נחמה מהשם. ביקשתי חיים. ביקשתי לדעת, ריבונו של עולם, מה אתה רוצה ממני? מה אני עוד יכולה לעשות? למה ככה כואב לי? אחרי שעה של בכי, פתאום נכנסת מישהי, היא ראתה אותי, יושבת על הרצפה, מתייפחת ונענקת מבכי. שאלה אותי, מה קרה צדיקה? לא יכולתי לענות לה מרוב הבכי אפילו. היא הבינה לבד שאני במצוקה גדולה, והציעה לי עזרה. לא שערתי לעצמי לרגע שזאת הישועה שהקדוש ברוך הוא שלח לי. היא הציעה להגיע לפה, למקום הזה שאני נמצאת בו. שאנחנו נמצאים בו עכשיו, הרב. אחרי 3 שנים בתור חניכה פה, כבר יצרתי לעצמי סביבה טובה, ואנשים מדהימים. נכון, זה לא מתאים לכל אחת להיות פה, אבל הקדוש ברוך הוא החליט שלי זה יתאים. בשבילי, במדויק, והיום הבנתי מה הקדוש ברוך הוא יעד לי בחיים. לשמוע, להקשיב, לדעת, לקבל, להכיל את מה שעוברות פה בנות אחרות שמגיעות לכאן. שכל מה שאני עברתי בחיים הרב, אני יודעת היום, זה בשביל הרגעים האלה, בשביל הרגע הזה, שהיום אני חזקה, שהיום אני מחוזקת הרבה יותר. חשוב לי הרב, שהיום אחרי כל מה שעברתי אני מחזקת בנות אחרות, שהיו במצב שלי, והבנתי לצערי שזה המצב גם היום, שמגיעות לפה כל הזמן בנות כאלה. אבל הבנתי מה הייעוד שלי, הבנתי מה אני צריכה לעשות, והפסקתי לשאול גם למה. כי היום גם הבנתי למה הגעתי לפה, ולמה עברתי את כל מה שעברתי. ואף פעם לא שאלתי את הקדוש ברוך הוא, כי תמיד בתהילים הייתי קוראת שדוד המלך אמר לשם, כל משבריך וגליך עליי עברו. אומר דוד המלך, אני עברתי את כל הדברים שבן אדם עובר בעולם, למה זה? כדי שאני אדע איך להעביר לעם ישראל לצאת מכל המצבים. ודוד המלך כתב ספר תהילים, שכל אחד מאיתנו במצב כלשהו פותח ספר תהילים וקורא. כי זה מה שדוד המלך עבר כל החיים. אני אגיד לך הרב, לסיום, שתעביר את זה לבנות ישראל, שלא משנה באיזה מצב הן נמצאות, שידעו שהן לא סתם במצב הזה, שידעו שהן לא סתם עוברות את זה. יש לזה סיבה. רק צריך להתפלל השם לישועה, והיא תגיע בסוף, לא משנה מאיפה. כמובן שאמרתי לכם את זה בהתחלה, החזקתי את עצמי לא לבכות כל השבת מהדברים ששמעתי המזעזעים ביותר, והחלטתי להעלות את זה על הכתב. החלטתי להעלות את זה על שיעור. שגם מי ששומע את השיעור הזה, שגם הוא קצת יזדעזע. שגם הוא קצת יבין ויהיה לו ערך לחיים ולילדים שלו. ואפילו לנכדים שלו. שידע שלא הם סתם פה. הם יצירה שהוא יצר אותם. ביחד עם הקדוש ברוך הוא, השותף שלהם, של ההורים האלה. זה לא חפץ. זה בשר ודם עם לב ונפש ונשמה, שאם פוגעים בו זה כואב,
ואם מקללים אותו זה עוד יותר כואב. ואם מאחלים לו זה כואב כפל כפליים. בתור ההורים שצריכים להיות חומה ומגדל לילדים האלה. אם כבר הבאת הילדים לעולם, תחנך אותם, תיקר אותם. אם הם כבר פה איתך, תדע שהקדוש ברוך הוא הפקיד בידך פקדונות, נשמות טהורות. שהוא מצפה ממך שאתה תאהב אותם ותרחם עליהם ותגדל אותם כמו שהוא מגדל אותך. אי אפשר לעבור את החיים האלה בצורה נורמלית אם מבזים אותך ומשפילים אותך. תהיו אוהבים את הילדים שלכם. תהיו מחבקים אותם, לא משנה מה הם עושים. וגם אם הם טעו, תגנו עליהם מול אחרים. ואם אתם רוצים להגיד להם משהו, תגידו להם את זה באחד על אחד. לא להשפיל אותם ליד אנשים, לא לבזות אותם. אחד המורים, אחד המורות אמרה משהו לילד, תחבקו אותו. תאהבו אותו. אם צריך לתת לו בראש, תיתנו לו, אבל לא ליד אנשים. זה הילדים שלנו. לא רוצה להגיד לכם, יש לי עוד 4 סיפורים פה. אבל הזמן קצר, יש לי עוד שיעור שאני צריך לנסוע אליו. אני מבקש ממכם בתור ממש, מלב אל לב, מאבא לאבות שיש פה, ולאמהות גם. תאהבו את הילדים שלהם, תחבקו אותם, ממש תאהבו אותם. שהם ירגישו את זה גם, שאתם החומה שלהם. אני מודה לכם שהקשבתם לי. אני מודה לכם שהשארתם על סמך ה... אפילו אני יודע שהשיעור הזה קצת לא היה, בוא נגיד, כמו כל שיעור תורה שבדרך כלל. אבל זה הדברים שהתורה שלנו באה ולימדה אותנו. איך לגדל ילדים באהבה. איך אף פעם, חס ושלום, לא לעזוב אותם, תמיד להיות לצידם. תודה רבה לכם. שבעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יברך את המקום הזה. בשפע של שיעורי תורה, באהבת תורה הזאת ובעירת שמיים הזאת שיש פה, איפה הוא? אבי אהרון, שהוא בא והוא הגדיל תורה ומאדיר, שבאמת קטן בפני גדול, שאני שמעתי עליו דברים גדולים מאוד, שקצת לא בפניו שהוא לא פה, אבל השתבח שמולד, שאני שמח בזה מאוד, שיש איזה מקום שמגדיל תורה, וכל שבוע מביא לפה רב אחר, וזה חשוב מאוד. כי בלי התורה הזאת אנחנו לא יודעים איך ללכת ומה לעשות, ואנחנו ממש בחושך הגמור הזה, שהתורה שלנו היא אורה. תודה, תודה רבה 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 לכם. כל מי שרוצה להזמין, תודה רבה. כל מי שרוצה להזמין שיעור תורה, אם זה לבית, אם זה לבית כנסת, לכל אירוע, יכול לעשות את זה בטלפון שלנו ב-052-977-1033. עוד פעם אני חוזר, 052-977-1033. הקדוש ברוך הוא יברך אתכם, ייתן לכם את כל השפע שבעולם, ובעזרת השם שיגיע משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך ירבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.